דארט ויידר הוא הכלי האולטימטיבי של הצד האפל. והוא חדור מטרה לחסל כל אויב של הקיסר ברחבי הגלקסיה. בתור אנקין סקייווקר הוא היה ג'די אגדי וגיבור של הרפובליקה. למרות זאת, הקיסר היטל בו והוא עבר לצד האפל של הכוח. כשהפך לדארט ויידר, הוא בגד בג'די. הוא פינה את הדרך לכבוד עלייתו של הקיסר פלפטין. הוא הובס במוסטפה על ידי מאסטר הג'די שלו, אובי-ואן קנובי. כעת, הדבר היחיד שמחזיק את ויידר בחיים הוא השריון הקיברנטי השחור שלו, שעוזר לו לנשום ומסתיר את זהותו הקודמת. אם המורים עזבו, אנחנו חייבים להשיב אותם הנה. אחרי שהחוקר נכשל, הקיסר פלפטין שלח את ויידר כדי שיטפל באופן אישי במורדים בלוטל. הג'די החניך עזרא והמאסטר שלו קיינן נוכחו לדעת ממקור ראשון על הכוח של ויידר ועל יכולותיו הקטלניות בחרב אור. רוץ! הצוות של רוח הרפאים הצליח לברוח והתאחד עם צי המורדים. אך הם לא ידעו שהם מובילים את בעלי הברית שלהם ישר למלכודת של ויידר. טייסת הפניקס לחמה באומץ רב. לוחם מתקרב בשעה 3! אך לא היה לה סיכוי מול יכולות הטיסה של ויידר. ויידר הרס את ספינת הפיקוד של הטייסת וחיית המורדים שוב לבדם. אני רוצה שהמורדים האלה יישארו בחיים. ושום דבר לא ימנע מדארט ויידר מלתפוס אותם.